בדרך למקום הצליבה, הם פגשו את שמעון מקירניה, ואילצו אותו לסחוב את הצלב של ישוע. הם המשיכו בדרכם עד שהגיעו למקום הנקרא גולגולתה, או מקום הגולגולת. החיילים נתנו לו יין מסומם, אולם לאחר שטעם ממנו, סירב לשתות אותו. לאחר הצליבה, הפילו החיילים גורל כדי לחלק ביניהם את בגדם של ישוע, ואז התיישבו והביטו בישוע על הצלב. מעל ראשו הם תלו שלט. זהו ישוע, מלך היהודים. יחד עם ישוע נצלבו גם שני פושעים, אחד לימינו, אחד לשמאלו. העוברים ושווים קיללו אותו, להגו לו וקראו, נו, אתה יכול להרוס את בית המקדש ולבנותו מחדש בשלושה ימים? אם אתה בן אלוהים, מדוע אינך יורד מהצלב ומציל את עצמך? גם ראשי הכהנים, הסופרים והזקנים חרפו אותו ולהגו לו. הוא יכול להושיע את כולם חוץ מאשר את עצמו, צחקו. משיח שכמוהו קראו, מלך ישראל. הבה נראה אותו יורד מהצלב, ואז נאמין בו. הרי בטח באלוהים, נראה אם אלוהים באמת יציל אותו. הרי אמר שהוא בן אלוהים. גם הפושעים שנצלבו לידו העליבו אותו בצורה דומה. בשעה 12 בצהריים, כיסה חושך את כל הארץ למשך 3 שעות. בשעה 3 אחר הצהריים, זעק ישוע זעקת שבר. אלי, אלי, למה שבקתני? כלומר, אלי, אלי, למה עזבתני? אחדים מהנוכחים חשבו שהוא קורא לאליהו הנביא. אחד מהם רץ והביא ספוג טבול בחומץ, שם אותו בקצה מקל, והושיטו לישוע כדי שישתה. אך יתר האנשים אמרו, עזוב אותו, הבה נראה אם אליהו באמת יבוא להציל אותו. אז זעק ישוע שנית, ונפח את נשמתו. באותו רגע, הפרוכת שלפני קודש הקודשים בבית המקדש נקרעה לשניים, מלמעלה עד למטה. האדמה רעדה, סלעים נבקעו, קברים נפתחו, וצדיקים רבים קמו לתחייה. לאחר תחייתו של ישוע, אלה עזבו את בית הקברות, נכנסו לירושלים, והופיעו לפני אנשים רבים. קצין רומאי והחיילים שהיו ליד הצלב נבהלו מאוד מרעידת האדמה ומכל מה שקרה, וקראו, איש זה באמת היה בין אלוהים. נשים רבות שבאו עם ישוע מהגליל כדי לשרתו עמדו מרחוק והתבוננו. ביניהן היו מרים המגדלית, מרים אמם של יעקב ויוסף, ואמם של יעקב ויוחנן בני זבדאי. בערב ניגש אל פילטוס יוסף מן הרמתיים, שהיה אדם עשיר ותלמיד של ישוע, וביקש את גופתו.
פילטוס ציווה לשחרר את הגופה ולהעביר אותה ליוסף. יוסף לקח את הגופה, עטף אותה בסדין לבן, הניח אותה בתוך קבר חדש שחצב בשביל עצמו. סתם את הפתח באבן גדולה והלך לדרכו. מרים המגדלית ומרים השנייה ישבו במרחק והסתכלו. למחרת, בתום טקסי החג, באו ראשי הכהנים והפרושים אל פילטוס ואמרו, אדוננו, השקרן הזה אמר פעם שלאחר 3 ימים ישוב ויקום לתחייה. משום כך, אנחנו מבקשים ממך לחתום את הקבר עד לאחר היום השלישי, כדי שתלמידיו לא יגנבו את הגופה ויפיצו את השמועה שהוא קם מן המתים. אחרת, תהיה התרמית גרועה מזו הראשונה. פילטוס אמר להם, יש לכם משמר שלכם. אתם יודעים איך לטפל בזה כמו שצריך. וכך הם חתמו את הקבר והציבו שומרים. ביום ראשון, השכם בבוקר, בעלות השחר, הלכו מרים המגדלית ומרים השנייה אל הקבר. לפתע התחוללה רעידת אדמה חזקה, ומלאך ירד מהשמיים, הזיז את האבן שחסמה את הפתח, וישב עליה. פניו האירו כברק, ובגדיו היו צחורים כשלג. כשראו השומרים את המלאך, הם התעלפו מרוב בהלה, ונפלו על הארץ כמתים. אל תפחדנה, פנה המלאך אל הנשים, אני יודע שאתם מחפשות את ישוע שנצלב. אולם הוא אינו נמצא כאן, ישוע קם לתחייה בדיוק כפי שהבטיח. היכנסו, תראו את המקום שבו שכב. עכשיו לכו מהר אל תלמידה ותאמרו להם שישוע קם מן המתים והולך לפניכם לגליל. אתם תראו אותו שם. זהו, אמרתי לכם. אנשים רצו מן הקבר מבוהלות מאוד, אך מלאות שמחה, ומיהרו למצוא את התלמידים ולמסור להם את בשורת המלאך. בשעה שרצו, נגלה עליהן ישוע. שלום לכם, אמר, והן נפלו לרגליו והשתחוו לפניו. אל תפחדו, הרגיע אותן ישוע. לכו ואמרו לאחי ללכת מיד לגליל כדי לפגוש אותי שם. כשהיו אנשים בדרכן העירה, באו השומרים אל ראשי הכהנים וסיפרו להם מה שקרה. הזקנים התכנסו לאספת חירום והחליטו לשחד את השומרים כדי שיספרו שגופת ישוע נגנבה בזמן שישנו. אם יגיע הדבר הזה לאוזני המושל, הסבירו, נעמוד לצדכם ונפייס אותו. וכך קיבלו אנשי המשמר את השוחד ואמרו מה שנתבקשו לומר. גרסתם הופצה בין היהודים, אשר עד היום מאמינים בה. בינתיים הלכו 11 התלמידים אל הגליל כדי לפגוש את ישוע על אותו הר שאמר להם מראש. כשראו אותו התלמידים, הם השתחוו לפניו, למרות שחלקם הטילו ספק שאכן היה זה ישוע. ניתנה לי כל סמכות בשמיים ובארץ, אמר להם ישוע. משום כך, לכו ועשו תלמידים בכל העולם. הטבילו אותם בשם האב, הבן ורוח הקודש. ולמדו אותם לעשות את כל אשר ציוויתי אתכם. היו סמוכים ובטוחים שאהיה איתכם עד סוף העולם.